יש הרבה מה להעריך, כמו שהרב רוס אמר פה מקודם, לא נכון להגיד שהכרת הטוב זה רק להגיד תודה, או הכרת הטוב זה רק להגיד ברכת האורח. הכרת הטוב זה אחד היסודות הכי חשובים בעבודת השם שלנו. יצאנו ככה שהכנס הזה הוא לפני שבת שירה. יש מנהג ידוע שבשבת שירה נותנים בשירה מאכל של שבת לציפורים. והטעם שמובא במדרש, בטעם של אותו הכרת הטוב שיש כלפי הציפורים, כיוון שבמן הם אכלו את מה שהותירו אנשים כדי להראות את קדושת השבת. זה יצא יפה שבאמת בשבת שירה, שכל עניינה גם מבחינת המנהג לתת לציפורים אוכל מדין הכרת הטוב, גם יש לכנס של הכרת הטוב. הרב קוק, במאמר ארוך מאוד במאורות הראייה לשבת, מעריך ביסודו של הכרת הטוב. מאמר שכל כולו על הכרת הטוב, אמר שהוא הופיע בספר בכתב יד. ושם המאמר הזה הוא מאוד קשור לגבי השבת שלנו, כי המאמר מדבר על מה שבני ישראל קיבלו במאורה, על השבת וכיבוד הורים. כיבוד אביהם, יפקוד במראה, התחייבו במראה, והרב קוק מסביר מה הטעם של דווקא שני המצוות הללו לפני קבלת התורה עצמה. נקרא אולי כמה משפטים מהרב, ואחר כך אולי נרד קצת יותר לתורה האדירה ולמבנה העצום שיש בכל נושא הכרת הטוב. נראה עד איפה הוא מגיע, למי יש איסור לעשות טובה, מתי כפייה טובה היא חסידות של שטות. הרב הוא כותב כך, בזה נבין דעת חז"ל בסנהדרין, למה נתחייבו בשבת בכיבוד אביהם, למה רק הם שתי המצוות האלה הם הקדמה ללימוד התורה. מפני שעדיין לא היו העם, מזג העם מקובל לקבל קדושת התורה הקדושה, וזה מה שנאמר ביורר עץ, ישלך אל המים וימתקו המים, היינו שנתן להם את ההכנה לקבלת התורה, שלא אלה מצוות התורה הקדושה, כמים, אלא כמים מתוקים. ביור הדבר, אומר הרב, כי הנה המצוות הנימוסיות של בן אדם לחברו, ערבים בטבע לכל איש ישר שלא השחית את נפשו, כי אלוקים עשה את האדם ישר. ושהוא עת איש נקלה וראה וחפץ ומאוד להיטיב לאיתו ונהנה מזה. וזהו לכל המצוות השכליות, שבאמת תכלית כל המצוות הוא להיטיב לעושה אותם לכל העולם כולו. לכן לפי טבע הישר של רצון להיטיב, כי זה בזה כלולה הטובה האמיתית לכל העולם, אומר הרב. אבל כן, אבל לעומת גדולת ערכה של הטובה, האדם קצר מאבין את הטובה הכללית שהקדוש ברוך הוא נתן את המצוות. מצוות הן להיטיב לעולם, להיטיב לאדם, והאדם הפרטי קשה לו להבין את זה. על כן לא יוכל להתעורר ולהתחיל בעבודת השם, אין דרך אחרת, כך כותב הרב, אין שום דרך להכיר בעבודת השם, כי אם בשתי אלה, או על ידי שהוא ישפיל את עבודתו על ידי לקבל פרס, שיותר יקבל בזה, יעריך בזה את אהבת עצמו, והבית על ידי התפתחות הרגש האדם הטבעי של הכרת הטובה. אומר הרב, הכרת הטוב זה הקומה הבסיסית לפני כל מתן תורה. אי אפשר אחרת. כי באמת בטבעו של האדם, נפשו הישרה מרגיש הוא כוח מסורי לחפוץ ולהכיר טובה למי שרבו עליו טובותיו. טבע האדם הוא להעניק טוב למי שנתן לו טובה. אבל מי שלא יוכל להשיב לו כגמולו, ממקום מקום יחבדו ויעשה רצונו כפי אפשר לו. הרב מסביר, מעריך בזה מאוד, כותב הרב, על כן באה הרגש, על כן באה השבת. מפתח את הרגש ואת הצורך להכיר טובה. וכן גם באה מצוות כיבוד אביהם. כל שתי המצוות של שבת וכיבוד אביהם באו בשביל להעריך לאדם ולפתח באדם את הרגש ואת הצורך הגדול להכיר טובה. לכן כותב הרב בהמשך שצריך בשבת עונג שבת, להרגיש את המתיקות שיש בהכרת הטוב. כותב הרב, וכל יסוד פסח הוא גם כזה, וזה יסודו של פסח על הכרת הטוב. ואמרתם זבח פסח הוא להשם אשר פסח על בתי בני ישראל, להגדיל ולהרחיב את ההכרת המשובחת שבהרגשות האנושיות. הכרת הטוב היא המשובחת שבהרגשות האנושיות ככל האפשר. ומזה נלמד שכל מצוותיה של תורה מתוך הכרת הטוב, שכולם נוסדו על ההכרת הטובה הכללית להשם יתברך יוצאים. פלא פלאים.
הקומה הבסיסית לכל מצוות התורה היא הכרת הטוב. משיך הרב ואומר, וזה בא על ידי הכרת הטובה בשם יתברך, ועל כן שקולה שבת כנגד כל התורה כולה. חדש הרב, שזה ששבת שקולה כנגד כל התורה כולה, כי שבת יסודה הוא בהכרת הטוב. ובאמת, אומר הרב, לא, לולא היה כוח הכרת הטובה, לא היה אפשר להרגיש שם המצוות, כי אם היו מסידות על הדבר מוגבל לפי ערכנו, הדרך היה להרגיש את נועם המצוות על ידי הכרת הטוב. אבל באמת נקודה חשובה, איך מגיעים לזה? איך עושים את זה? איך מגיעים לזה? איך מרגישים את זה? אז יש משנה מאוד מאוד סדורה במכתב אליהו. מכתב אליהו מעריך בעשרות מקורות, בעשרות מקומות ומקורות, להגיד מה הערכה של הכרת הטוב. נגיד חלק מהנקודות במשנתו של מכתב אליהו, ואולי נקדים אבל את המהר"ל. המהר"ל כותב בפרק ב' בראשית פסוק ה' שיש איסור לעשות טובה למי שכפוי טובה. כך פוסק המהר"ל, אסור לעשות טובה למי שכפוי טובה. כי הרבה שואלים, האם הכרת הטוב זה סתם איזה עוד משהו מידותי כזה שצריך באמת להתנהג בדרך הישרה והמסורית, או משהו שבאמת מחייב אותנו. אז כותב מפורש המהר"ל שיש איסור לעשות טובה למי שכפוי טובה. כותב המכתב אליהו, הטובה מביאה לידי הרגש של הכרת הטוב. מה הדבר הכי בסיסי שמביא את האדם לידי הרגשת הכרת הטוב? היא הגאולה מצרות ואיסורים. שיש לאדם איזה איסורים, יש לאדם איזה ניסיון, אחר כך האדם יצא מאותו ניסיון מגלות לגאולה, זה מביא את האדם לרגש הכי הכי טהור שיש להכרת הטוב. ולכן אנחנו רואים, אומר המכתב מליאר, שיש בדורנו אנשים שעל ידי איסורים לא עלינו יירה מצבם הרוחני. הם קצת מתעוררים מצבם הרוחני, אבל מכל מקום, אומר המכתב מליאר, עסקו לבסוף לביאת המשיח על ידי הכרת הטוב המופנאה שתבוא בגאולה השלמה. ואז יבנו בהסרת כל האיסורים לנצח. זהו השלוש מתנות שקדוש ברוך הוא נתן תורה בארץ ישראל בעולם הבא, שבאים על ידי איסורים, כי כל תכליתם של האיסורים הוא להביא את האדם לידי הכרת הטוב. זה יסוד אחד. האיסורים באים לידי, מביאים את האדם לידי הכרת הטוב. יסוד נוסף. המכתב אליהו כותב באחד המכתבים שלו, איגרת, שמודה לקדוש ברוך הוא על חסדיו. תוך כדי האיגרת כותב ככה המכתב אליהו. מה גדלו חסדיך השם ומפעותי הכרתי בטובותיו הענקים הללו. אם גם זאת יקרא תודה, אני לא יודע מה הקדוש ברוך הוא באמת נותן לי. זה נקרא תודה. אני לא מכיר באמת בטובה. מי ייתן ולא יחטא במרדה של כפיות טובה. כפיות טובה היא לא שאני באמת לא אומר תודה, אלא שאולי אני לא אומר תודה מספיק לפי מה שבאמת צריך להגיד. אומר המכתב אליהו, שאני לא יחטא חס וחלילה בכפיות טובה. הלו, הכרת הטובה פירושה. אני מחזיר את עצמי, עוד מעט תסביר את המשפטים, אבל זה משפטים יסודיים מאוד. אני מחזיר את עצמי ואת כל אשר לי, כל רצונותיי, כל תקוותי, את הכל ממש, כל מה שקדוש ברוך הוא נותן לי או מישהו אחר, אבל ודאי שקדוש ברוך הוא, את הכל אני תולש ועוקר ממני ומחזיר את הכל לו, למען נביע לו את הכרתי על טובותיו. זהי תודה, זה קורבן תודה, כי אין אפשרות לא תודה אם איננה באה בתורת קורבן, היינו הקרבת הצד העצמי שלי, כל חלבי אשר לי. התודה היא האמיתית, הכרת הטובה האמיתית היא שהאדם נותן מעצמו ואת עצמו לזולת. אומר המכתב מאליהו. זה הדבר הכי בסיסי והכי יסודי שאפשר להבין בהכרת הטוב. מהו הכרת הטוב ומהי ההודעה? איפה מקורם בנפש? זו מין שאלה. איפה יסוד מקורם בנפש? מאיפה מתחיל הכרת הטוב? מה ידבו כפיות הטובה? שרוב בני אדם יקשלו בכפיות הטובה. שאלה יסודית בסיסית, למה באמת זה קורה לנו? שאנשים כפויי טובה? מאיפה מתחילה באמת יסודה של הכרת הטוב?
גם בזה תכיר את הנותן והנוטל. ופה אומר מכתב אליהו את היסוד הכי בסיסי בהכרת הטוב. הנותן, אדם שבטבעו הוא נותן והוא רוצה להעניק ולהעניק, ירגיש בלבבו שלא יחפוץ במתנות חינם, כי שאיפתו היא רק ליתן. הוא רוצה לתת. כשהוא מקבל, לא נעים לו עם הקבלה, כי כל יסודו הוא לתת. הוא לא רוצה למשוך אליו את הדברים שמחוצה לו, לא, הוא חושב שמגיע לו כלום. על כן, כאשר יגיע איזה דבר מעת רעהו אליו, שפתאום האדם שכל יסודו הוא לתת, יקבל, יהיה מיד הרצון הטבעי לשלם עבורו. ואם לא יוכל לעשות תשלום עבורו, ירגיש בלבבו את החובת התשלומים, שאם יקרה תודעה. זה יסודו של המכיר טובה. הוא תמיד רוצה לתת. אז כשהוא מקבל אוטומטית, הוא רוצה בחזרה לתת הכרת הטוב. אומר המכתב אליהו, אבל הנוטל, ישנם אנשים שכל כולם רק לקחת, לקחת. אבל הנוטל, בקביעות, ירצה למשוך אליו ככל אשר יוכל. למשוך ולמשוך עוד. אין בגזלה ואין בתרמית ואין במתנה. ובקרב ליבו יחשוב שהכל שלו ובשבילו. ולכן שהגיע לו דבר טוב, או שחברו איתי דימו, לא יגיש בכלל בחובת השלומים. והוא אשר יכנה אותו כפוי טובה. ואם תראה, עכשיו זה מאוד ברור, הנותן בטבעו נותן גם טובה. כי הוא מבין שמה שניתן לו לא מגיע לו. אז הוא רוצה בחזרה להעניק, כי הוא כל הזמן מעניק. ומי שכל הזמן הוא נוטל, והוא רוצה לקחת מן העולם, וחושב שהכל שלו, רוצה כל הזמן לקחת, אז הוא אף פעם לא יכיר טובה, אבל אומר מכתב אליהו. ואם תראה, כי נוטל יודע, פלא. יש אדם שבטבעו לקחת דברים, ופתאום הוא יתגיד תודה. תדע לך, שלפעמים אפילו הוא יודע באופן יפה מאוד. זה חידוש עצום של מכתב אליהו. לא כל מי שמכיר טובה, ולא כל מי שאומר ברכת האורח, ולא כל מי שאומר באמת תודה, מתכוון באמת להודות. ואם תראה אדם שמטבעו הוא נוטל, שהוא יודע, הוא לפעמים אפילו יודע באופן יפה מאוד, אל תאמין בו ואל תאמין בהודעתו. כי בשפתיו יחנוף, ליבו בא לימו, אך באשר חפצו רק לסובב אליו עוד טובות, הוא מודה כי הוא רוצה לקבל עוד. אז לא נכון לבוא ולהבין שהכרת הטוב הכוונה זה ביטוי, זה נפש. שגילוי הנפש הוא כזה שהוא מבין שהוא רוצה תמיד לתת, אז הוא גם נותן תודה. כללו של דבר, הכרת הטובה היא תולדה בנפש של כוח הנתינה. אין ביטוי ודיוק יותר מדויק ממנו. הכרת הטובה היא תולדה של הנתינה, וכפיות הטובה היא תולדה של הנטילה. אומר המכתב מליאר. עבודת האל בנויה על יסוד הכרת הטוב, כך מבואר בכל הספרים הקדושים, על כן ראו לאדם להודות להשם, על כל הטובות אשר יעשה לו. וכי בשבילם עליו יקיים את כל המצוות והחוקים והתורות, כל המצוות שבן אדם, שבן אדם לחברו, מביאות את האדם יותר לעבודתו לעבודה של בן אדם למקום. שהאדם ינהג בכל כוחותיו לפי כוחות נפשו, ככה זה טבעי. אם כעסנו, יכעוס בכל עניין. ואם גאוותנו, יתגאה בכל מקום שהוא. אבל אם טוב הוא, יתנהג בטובה עם הכל. זה האדם. ואם רע הלב, הוא יתנהג ברעתו. לא יוכל האדם לשאול או ללוות מרעהו איזה כוחות מכוחות הנפש. ולכן, על כן, כפוי הטובה, לא יתאה ויחשוב שרק לבד בני האדם יהיה כן. אלא כמו, אם האדם הוא כפוי טובה, וכמו שכתב המכתב מאליהו מקודם, כפוי הטובה הוא כזה שחושב שהוא נוטל והוא מגיע לו הכל, הוא יהיה גם כפוי טובה, רק לתאי הקדוש ברוך הוא. ואדם שהוא באמת מכיר טובה, אז הוא כזה שהוא גם מכיר טובה ודאי כלפי ריבונו של עולם.
אומר המכתב אליהו דבר מדהים. אצלנו בפרשה. קודם כל יסוד חשוב. כתוב במדרש רבה בפרשת שבות. כל הפותח פתחו לחברו חייב בכבודו יותר מאבי ואימו. פלא פלאים. אומר המכתב אליהו, אתה מוצא שנלקח, בעת שנלקח אליהו מאלישע וזכה ליטול פי שניים, היה לו לילך, אומר המדרש, היה לו לילך אחרי אבי ואימו לאחי אותם. קיבלת כוח תחיית המתים? תחיה את אבא ואמא. זה מדרש מפליאה. קיבלת כוח. לאיפה תרוץ? איך תחיה את אבא ואמא? כמו שהחיה את בן האחסיאניה שלו. וכן אליהו. היה לו להחיות את אבותיו כמו בן הצרפתית. אלא כשמסר נפשו על אכסניה שלו, אומר המדרש, פירשו במפרשים, שכשאדם עושה ניסים הוא מסתכן, נלקחים זכויותיו באדם שעושה ניסים מסתכן. אומרים המפרשים, אדם מחויב להסתכן בשביל להחזיר הכרת הטוב למי שעשה לו אכסניה. אבל אין לאדם, אין לאדם חובה להסתכן בשביל להחיות את תורה. פלא. זה מה שאומר המדרש, כל הפותח פתח לחברו חייב בכבודו יותר מאשר אביו ואמו. אומר המכתב אליהו, עד כדי כך, למדנו מכאן שיש חובה להסתכן בשביל התחברות וגילוי חסד כשקשורה בהכרת הטוב. זה כבר הלכה למעשה. אדם יכול להצטכן, יש לו חובה להסתכן, ככתוב במדרש. מה הגבול של הכרת הטוב? ההורים גם עשו אכסניה. מה? ההורים עשו אכסניה. כבר נדבר על זה. נכון, אבל עכשיו הם לא בחיים. אז אולי הכרת הטוב שיש כלפיהם זה אחרת. זה בדין כבוד כבוד אביו, כבוד אמו, אחרי פטירתם. מאוד מעניין. מה הגבול של הכרת הטוב? מה הגבול? למי אני צריך להכיר טובה? לא תתאהב מצרי. לקרוא את זה בפרשה שלנו זה קצת פלא. לא תתאהב מצרי כי גר היית בארצו, דור שלישי יבואו להם בקהל. דבר פלא, הוא אומר המכתב אליהו. להכיר בטובתיו של מצרים. באמת, גומלי חסדים טובים הם היו. על מה? על עבודת הפרך, על שחיטת הבנים, על שיקוע בניין, על זריקתם למים, על תבן לא יינתן להם, על מתכונת הלבנים. על מה? על מה? על מה? על מה? על כל זה צריכים להכיר להם טובה למצרים, על מה? ולמי? למי שהוא כל כך כפוי טובה, אחרי שהחיה אותם יוסף ברעה והשאירם למחביר, והתכבדו בכבוד יעקב והשבטים, נגד בני יעקב ויוסף, התאכזרו כל כך, להם להכיר טובה, אלא שהתורה ריחמה עליהם. מתלום אותם השנים שהיה להם לאכסניה בשעת הדחק, כך אמרו חז"ל. הם היו אצלכם אכסניה, הם שימשו לכם אכסניה בשעת הדחק, אתם מחויבים להכיר להם טובה. כל האכזריות הזאת לא גורמת לך לא להכיר טובה. עוד מעניין. בהמשך כותב המכתב אליהו כמה הקדוש ברוך הוא מכיר טובה. רגע, זה כבר משהו חדש. אני מבין שהבן אדם, אדם צריך להכיר טובה, אבל קדוש ברוך הוא מכיר טובה? פשוט. אומר המכתב אליהו, הקדוש ברוך הוא מכיר טובה? עובדה. כביכול הקדוש ברוך הוא מכיר טובה לאוהביו לשומר מצוותיו, כמו שכתוב, ושמר את הברית ואת החסד לאוהביו לשומר מצוותיו לאלף דור. אף על פי שאנו מטיבים לו, אין לנו מטיבים לו כלל במצוותיו. אם צדקת, תן לו. וכה אמר השם, זכרתי לחסד נעורייך, חרבת כלולדייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ הזרועה. הם ראו בחוש, בני ישראל, את כל הניסים הגלויים, שהקדוש ברוך הוא כל יכול. אף על פי כן, האדם מכיר, הקדוש ברוך הוא מכיר טובה לאדם שהוא בחר בטובה בחיים ולא במוות. פלא. הקדוש ברוך הוא מכיר טובה, כביכול, לעם ישראל שבחר בחיים ולא במוות. וכי איזו טובה היטיב עמו כביכול. הוא מלך בטרם כל עציב נברא. אלא כל גדול חסדיו, עד שהוא מכיר טובה לנו, כאילו היטבנו עמו במה שבחר לנו בו לאחיותינו. אבל מאוד מעניין. אני רוצה לקפוץ רגע למשהו. בהמשך אותו פסקה, של המכתב אליהו, אומר המכתב אליהו, משהו יסודי מאוד. כולם שואלים, איפה אנחנו נפגשים עם הכרת הטוב הזאת? אם אדם לא מכיר את הטובה שקדוש ברוך הוא נתן לו, במה שהוא נתן,
לדוגמה, הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא מכירים את הטובה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה. אומר הפרדיצה, הגאות והכרת הטובה מכוח הנתינה, כמו שכתב לו, נמצא שמי שמכיר טובה להשם יתברך, דברים מאוד מאוד מחודשים, מי שמכיר טובה, כאילו נותן לקדוש ברוך הוא. היינו, שהמכיר טובה להשם יתברך הוא בגדר, הוא נותן להשם יתברך כביכול, אבל עדי נתינתו לא בא לאהבתו יתברך. ונמצא שהוא נותן לקדוש ברוך הוא כביכול, ועל ידי זה הוא מושפע ממנו שפע אינסופי. מדהים. אומר המכתב אליהו, וזה מה שהסביר המהר"ל. הכרת הטוב, שאנחנו מכירים בטובתו של הקדוש ברוך הוא, גורמת לנו דבקות עילאית כזאת שאין אפילו דוגמתה בכל שאר חלקי עבודת השם. שום חלק בעבודת השם לא מקרב אותנו אליו יתברך כמו הכרת הטוב. והוא סוד כמוס, שאפילו המלאכים לא ידעו אותו. וזה מה שכתב לנו המהר"ל בקדמתו לתפארת. על מה עבדי הארץ? דבר זה נשאל לנביאים, לחכמים. לחכמים לנביאים, למלאכי השאלות ולא פירשו אותו, עד שבא הקדוש ברוך הוא ופירשו. ופירשו. שלא בירכו בתורה תחילה. הסביר המכתב אליהו בדברי המהר"ל, מה זה לא בירכו בתורה תחילה? החיסרון היה שהם לא הכירו ולא העריכו בהכרת הטוב את נתינתה של תורה. לברך בתורה תחילה זה להכיר טובה לקדוש ברוך הוא שנתן לנו את התורה. ושאני מכיר טובה, אומר המכתב אליהו, אני כביכול נותן בחזרה את כל מה שיש לי אליו יתברך. וזה החיבור הכי עליון שיש, וזו ההבטחה הכי עליונה של קדוש ברוך הוא בא ואומר, כיוון שמתחברים בי, נותן להם עכשיו נתינה של חיים בהבטחה, אומר המהר"ל, שגם אם היו עוברים לפעמים מצווה אחת, אז היו חוזרים מיד לשמור את החוקים. וזה היה מהשם יתברך, כי הוא סיבה לתורה. ושאתה קשור בסיבה, אז ברור שהתורה הזאת לא תתבטא לעולם. חיבור לקדוש ברוך הוא בהכרת הטוב, היה נותן לנו קיום תורה, של התורה שאי אפשר לעבדו לעולם. פה מגיע הפחד יצחק למשהו שהוא מאוד מאוד חשוב, מה שהתחלנו בדברי הרב זצ"ל. כיבוד אב ואם ושבת קודמים לכל המצוות כולם. אומר המכתב אליהו, ואת זה אני אקרא בפי, ואחר כך אני אקצר. כמר אומרת שבזמן שאדם מכבד את אבי ואת אמו, קדוש ברוך הוא אומר, מעניין אני עליכם, כי לודרתי ביניכם וכיבדוני. מה קדוש ברוך הוא יפה עשיתי שלודרתי ביניהם, אותם אלה שלא מכבדים ומצערים אבי ואמרם, אומר קדוש ברוך הוא יפה עשיתי שלודרתי ביניהם. כיבוד אב ואם הוא הכרת הטוב. כשאדם נוטה שלא לכבד את הוריו, איך זה יכול להיות? איך יוצא שבן לא מכבד אב ואמא? בוא נחזור לרב מה שהרב קוק כתב. כיבוד אב ואם זה היסוד לכל המצוות כולם. שבת וכיבוד אב ואם. למה? כשאדם נוטה שלא לכבד את הוריו, שרואה שכל הטובות שעשו עמו, משום שהוא חושב, כל מה שעשו, לא עשו, אלא להנעת עצמם. בשבילי הם עשו. זה עליהם, בשבילהם. כי הוא טבע ההורים, להיטיב לבניהם. אז למה אני צריך להגיד תודה? הרי הם הלכו אחרי טבעם. וטבע ההורים, לעשות לבניהם. למה אני אחזיק להם טובה על זה? אז זה אמר הקדוש ברוך הוא, יפה שלא דרתי ביניהם. למה? כי דרתי ביניהם. היו חושבים שכל מה שאני מיטיב איתם זה גם רק לכבודי ולא בשבילהם. כי טבע הקדוש ברוך הוא לעשות טוב. הסיבה האמיתית היא כזאת, כי אם הקדוש ברוך הוא היה דר ביניהם, היו כופרים גם בו. היו אומרים שכל הטובה האלוקית שהקדוש ברוך הוא עושה, הוא עושה בשביל עצמו, לא בשבילנו. שאלה המכתב אליהו, אבל איך מגיעים לכזאת טעות? אלא, כמו שהביארנו, הכרת הטוב נובעת מכוח הנתינה שיש באדם. שהנותן חפץ להיטיב ולא לקבל אף פעם מאחרים. ולכן כשהוא מקבל משהו מאחרים, מיד הוא רוצה לשלם לו כגמולו. ואם הוא לא יכול לשלם לו, אז הוא משלם לו בהכרת הטוב. נמצא שכל הכרת הטוב שלו נובעת מכוח הנתינה שיש בו. הוא לא יכול לסבול. שחברו ייתן לו יותר ממה שהוא ייתן לחברו.
והוא רוצה תמיד להעניק יותר. ולפי זה, אין שום נפקא מינה לגבי הכרת הטוב, בין אם חברי היטיב עמי נגד רצון עצמו, או היטיב עמי כי יש לו הנאה מהטבה הזאת, הוא לא משנה מה הוא נתן לי, וכמה הוא נתן לי. על כל פנים, אני קיבלתי משל אחרים, ואני מטבעי רוצה להעניק להם עכשיו יותר. אבל מי שמידתו היא מידת הנתינה, נטילה, ממילא הוא כפוי טובה. הוא אף פעם לא מרגיש שום חיוב לתת כנגד מה שנתן. וזה מה שכתוב, שלי, שלך שלי. אז על מה אני יודע? זה הקלקול המידותי, שחושב שהכל מגיע לו. ורואה את כל מי שהיטיב עמו, כאילו הוא עובדו. על מה אני אגיד תודה? על כן לא יראה לו עוד הכרה. ולכן באמת, כיבוד אב ואם, יש בה שני טעמים. מטעמי המצווה של כיבוד אב ואם, ודאי שהוא הכרת הטוב. כידוע, ויש עוד עניין בכיבוד אב ואם, כמו שנהוג אצל אומות העולם, שחושבים שעל ידי כיבוד אב ואם יהיה העולם מסודר, שהאבות יגדלו את הבנים ויתקנו להם את כל הנצרך, ואז הבנים אחר כך יפרנסו את האבות לעת זקנותם. תעניק לבנים שלך, הם ידאגו גם לך. לא, אומר המכתב אליהו, אצלנו בתורה הקדושה, יש עוד עניין נעלה יותר. כיבוד אב ואם נכתב בלוח הראשון יחד עם כל מצוות שבין אדם למקום, כי זה העניין. כי לא היה לנו שום מבוא להשיג, שום מבוא, זה ממש מה שכותב הרב יצחק. שום מבוא להשיג טובות הבורא יתברך שמו עלינו. לא היינו אף פעם מבינים את הטובה הזאת, ולולי שהיינו רואים מקודם את החסדים של ההורים לבנים. על ידי הראייה של החסד של האבא ואימא שנותנים לילדים, אנחנו יכולים להרגיש, ואחרי שבא את גם את הטובות האלוקיות, אבל בראותו אשר בא לו על ידי הוריו, ובלתם לא היה נמצא, כלל וכלל, אולי מגיע לעולם, אולי מתגדל ומתחנך, הרי לו ציור חי לחסדיו, שהתברך, שממציא אותו ונותן לו את הכל, בכל רגע ורגע מפרנסו וחכמו. ולכן כתוב, בגמרא שרב יוסף שמע את כל רגליה של אמו, אמר איכו מקמא שכינה. למה? כי על ידי כיבוד אב ואם אני משיג את גילוי שכינה. אני מבין מה הקדוש ברוך הוא מקיים אותי בכל רגע ורגע. אני אדלג, אבל אני רוצה משהו אחד באמת לא לפספס. יש איזה מכתב מדהים של הפחד, של מכתב אליהו. קודם מכתב אליהו, איגרת לתלמיד, איגרת תוכחה לתלמיד, מאוד חשוב. קודם מכתב אליהו, ואז אני אסיים. אמנם, קודם לו מכתב, חביבי יקירי שלום וברכה, אמנם, את אשר חפצתי להוכיח אותך, הוא אשר היה לי צער רב עם מכתבך. ראשית כל, אני מסיים. ראשית כל, הנה אנוכי כתבתי לך מכתב ארוך זה, ואתה ידעת. איך לא נקרא לי הדבר, הוא כתב לו תשובה ארוכה. ולא מצאתי במכתבך אפילו לא מילה אחת של תודה. מילה אחת של תודה. הלא תבין, כי לא מאשר אני צריך לטובתך, אני מוכיחך. אני לא בגלל שאני צריך את התודה, אני מוכיח אותך. אך מאהבתי אותך. האם תהיה כפוי תודה? מילה אחת של תודה לא כתבת במכתב. הלא תזכור את אשר כתבו בסוף הקונטס הנכבד, שהכופה בטובתו של חברו לבסוף כופה בטובתו של הקדוש ברוך הוא. ולא עוד, שבראש מכתבך תזכיר אותי כי יש עוד דבר אחד שלא כתבתי לך אודותיו ולא תבין, כמו ודאי חפצי לדעת שלא שכחתי מלכתוב לך אודותיו. אבל אם זוהי התחלת התשובה של מכתב ארוך של 10 ביליונות, אמרתי אלבי, אי אפשר שיהיה לך חיסרון דרך ארץ שכזה, איך יכול שהגעת לכזה כפוי טובה? ואני ידעתי ברור, כי חביבים הדברים בעיניך.
וכי איך אפשר ששכחת להודות לי עבור תרחתי בכתיבת המכתב הארוך? בדקתי במכתבך עוד הפעם והרגשתי כאתם הוא, מפני שהיית בלבול הדעת בשעת כתיבת מכתבך. היית תרוד או בצער חס וחלילה, על כל פנים באיזה בלבול הדעת, ולכן הוא חיסרון גדול. באחד האיגרות של הרב ציודה, של הרב חרלף והרב ציודה, כתב הרב חרלף והרב ציודה יסוד על נטיית הטוב של האדם. במכתב כנגד שהרב ציודה כותב לרב חרלף, הוא מתייחס לאותו ציטוט. אין בידינו את המכתב של הרב חרלף, אבל הרב ציודה כל כך התענג על הדברים של הרב חרלף שהוא פשוט לומד אותם. ממש לומד אותם. אני לא אקרא את הלימוד של הרב ציודה בהם, אני רק אקרא את הציטוט של הדברים של הרב חרלף. כתב הדברים נעלי ונכוחים על ידי על דבר נטיית הטוב, שהוא שורש כל המידות כולם. וזה עכשיו הציטוט. כשאנו נעמול לקבוע בלבבנו חפץ ותאוות הטוב, באמיתת ביהורו, שהטוב יהיה בהיר אצלנו, להיטיב עם הכל ועל כל. להיות אנשים טובים, רוצים להעניק ולתת, כמו שקמרנו עכשיו במכתב מדיאב, יסובב לנו, כי כל המידות הרעות יעקרו בלבבנו ממילא, אשר כל עיקרן וכל יסודן מסתובב רק מנטיית הרע. ושנהיה אנחנו כולו טוב, לא נתגאה על זולתנו, ולא נקנה, ולא נקפיד, ולא נתחה, ולא נתכעס, כי תהיה כל מגמתנו לראות בטובת והצלחת זולתנו תמיד. כמה זה נכון, הכרת הטוב היא דרך חיים. או לפי מה שהרב קוק כתב, מה שאמרנו בהתחלה, הוא הבסיס לכל מתן תורה. מצוות שבת וכיבוד אב ואם. אי אפשר לקבל את התורה לפני שהאדם מכיר בטובה. והכרת הטוב נובעת קודם כל מזו של האדם להיות תמיד נותן ולא נוטל. כשאדם רוצה לתת, כשהוא מקבל, הוא רוצה תמיד לתת כנגד עוד ועוד.